והמשנה מתחילה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. משה קיבל תורה מסיני. עם ישראל, הגמרא אומרת במסכת שבת, שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית. ככה לקח כמו הקערה הגדולה של הקוסקוס, הפך אותה, שהופך אותה אז, החלק שלה, שבדרך כלל למטה הוא למעלה, וכך הקדוש ברוך הוא, כל הר סיני היה כמו איזה קערה גדולה של קוסקוס אחת גדולה, והפך עליהם את הקערה, ואמר להם, או שאתם מקבלים את התורה, אם לא, תראו לכם, שם תהיה קבורתכם. אבל משה רבנו איפה היה? הוא לא היה שם, הרי משה עלה אל האלוקים, הוא לא היה למעלה. אז משה קיבל תורה מסיני, הוא לא קיבל בכפייה. כל עם ישראל כפה עליהם רק כגיגית. לא היה בו, זה אין, אם לא, הוא סוגר עליהם את הקערה שם, אין להם חמצן. אז הוא מוכרח לקבל את התורה. אבל משה קיבל תורה מסיני, משה קיבל למעלה. משה קיבל תורה מסיני, זה פירוש אחד. פירוש שני, ידוע. וזה דבר גדול. הר סיני, כשהקדוש ברוך הוא רצה להביא, לתת את התורה, אז אנחנו קוראים את זה במזמור של שבועות. למה תרצדו נערים גבנונים? ההר חמד אלוהים לשבטו. הר הזה קלטה ימינו. מי זה? הר סיני. למה תרצדו נערים גבנונים? אלה ההרים, הר הכרמל, הר התבור, הר החרמון. כולם אמרו, עליי תינתן התורה, עליי תינתן התורה. וכל מי שהוא בעל גאווה, אז הוא גיבן. הרים גבנונים, אלה שיש להם גיבנת, בעלי מונים. אבל מי הקדוש ברוך הוא נתן את התורה? זה הר סיני, זה ישב בשקט, לא דיבר כלום. עליו ניתנה התורה. כשהקדוש ברוך הוא דיבר למשה בסנה, שבעה ימים הקדוש ברוך הוא מפציר בו במשה, לך תדע לדבר עם ישראל, ומשה לא רוצה. עד שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, משה אומר לקדוש ברוך הוא, שלח נא ביד תשלח. אומר הרמב"ן שם, הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן, אחד מהראשונים, מביא כמה פירושים, איזה שני פירושים הוא מביא, ואחר כך אומר, והנכון בעיניי, זה דבר מבהים, הנכון בעיניי, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מי שתשלח, הוא יותר טוב ממני. שלח נא ביד תשלח. משה רבנו, תוכו כברו, כשהוא אומר מילה, זה אמת לאמיתה. הוא אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אין בזה שום משחקים. אז זאת אומרת שמשה אומר, יש איזה אחד שהיה זבלן במצרים, היה אוסף את הזבל שם, ליד הארמון של פרעה. ריבונו של עולם, הוא יותר טוב ממני. זה שלח נא ביד תשלח. ובשביל זה משה זכה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. אף אחד לא יגע את עם ישראל, רק אתה. זה הגדלות. כמה שאדם משפיל על עצמו, איך אומרים, משפיל עצמך לפני המקום, והקדוש ברוך הוא יגביה אותך. אבל אם הקדוש ברוך הוא אין משחקים, בן אדם שמגביה על עצמו, אז הקדוש ברוך הוא דואג לעשות איתו את המשחקים, גם ישפיל אותו. אבל אתה תשפיל את עצמך. אתה תגיד, למה, למה, יש מישהו, יש. אתה תוריד את עצמך, והקדוש ברוך הוא יגביה אותך. משה קיבל תורה מסיני. מה זה מסיני? מסיני קיבל את התורה, אמר הסיני הוא מדבר, אבל את הענווה הזאת ואת ההנהגה הזאת, שהתורה תמיד מחפשת את האנשים הנמוכים, זה משה קיבל תורה מסיני. קיבל תורה, הנה, הר סיני עליו, ניתנה התורה. כך גם אני, אם אני אתנהג בענווה, אם אני אתנהג בשפלות, אז אני אזכה לתורה. אדם זוכה לתורה בגלל שניתנה בו, בגלל שהוא מתנהג ככה בענווה, מתנהג בנחיתות, לא מתנשא לאמור, אני אמלוך, זה... אבל אני ענה ולא זוכר תורה. ובשביל זה גם רואים שבאמת גדולי ישראל שזכו לתורה, אז הייתה להם את המידה הזאת. המידה הזאת של הענווה. המידה שהיא באמת ככה, והענווה זה לא שבן אדם טוב, יגיד אני עכשיו ענב, מהיום אני הולך לסחוב עליי שקי זבל, כדי שכולם יגידו שאני לא שווה כלום. ענב, היה עובדיה, לא היה ענב, היה ענב. נו, אבל הוא לא יודע את הגדלות שלו. ענבה הכוונה היא שאדם יודע את הגדלות שלו, אבל הוא לא מחזיק טובה לעצמו. הוא לא אומר, זה הכל בזכותי, בזכות הכוחות שלי, בזכות שאני ישבתי ולמדתי עד שתיים בלילה, והכל, אז אני. אבל בשביל זה אחר כך הוא מתייחס למישהו, למה אתה כמוני בכלל? מי אתה בכלל שתדבר איתי? ענבה, הוא יודע את הגדלות שלו, אבל הוא יודע, וזכרת את השם אלוהיך, כי הוא מה נותן לך כוח לעשות חיים, הכל ממנו. אז כבן אדם הולך עם הידיעה הזאת,
אז גם אם הוא יהיה הרבה, והוא ידע הרבה, והוא זה, אבל מה אתה שווה יותר מזה שלידך? ואפילו אם הוא מלקה אשפה, כמו שמשה רבנו אמר, שלח נביא תשלח, אז מה? הוא, הקדוש ברוך הוא אמר, שהוא יהיה מלקה אשפתות. ואתה הארץ שתלמד, מי אמר שאתה עושה את מה שאתה לומד מספיק? אולי הוא לומד יותר טוב ממך, כי הוא צריך ללמוד שעה ביום, אתה צריך ללמוד 10 שעות ביום. אז הוא לומד שעה, אתה לא לומד 10 שעות. זה משה קיבל תורה מסיני. אתם יודעים, שסיפרתי לכם על הרב אברהם גניחובסקי. אברהם גניחובסקי, הוא היה ראש ישיבת גאון יעקב, נראה לי. היה תלמיד חכם מופלג. אבל היה אדם, כמה שהיה גדול מאוד, היה כזה פשוט... היה הולך עם ככה כובע של חסידים ומעיל ארוך. אני לא הכרתי אותו, בחייו לא הכרתי אותו. הכרתי אותו רק מהסיפורים אחרי שהוא נפטר. אבל דיברתי עם אחי. הוא אמר לי, לא יודע, אני הייתי שומע ממנו שיעורים. אומר לי, כל בן אדם שהיה ניגש אליו, הוא היה גאון עצום, גאון עצום. וכל בן אדם שהיה ניגש אליו, היה מקבל אותו בסבר פנים יפות, היה מדבר איתו. לא תחשוב שבן אדם שיודע את כל התורה, הוא יכול לדבר איתך עכשיו כרגיל, שיחת רעים, הוא שקדן, מנצל את הזמן, אבל עכשיו אתה צריך לדבר איתו על איזה נושא, זה הנושא שאתה צריך אותו, אז הוא יהיה איתך עכשיו, זה גאון עצום. הוא גאון בלימוד וגאון גם במידות. היה לו חברותא שהיה מגיע אליו ללמוד כל יום שבת. היה מגיע אליו, הוא כבר היה כנראה בגיל מבוגר יותר, אבל החברותא היה אברך צעיר. החברותא היה מגיע אליו כל יום שבת, לומדים איזה 3 שעות. בבית של אברהם גניחובסקי. ככה, לתוך הלילה, יושבים ולומדים. ליל שבת אחד, כנראה זה היה ליל שבת של החורף, ליל שבת אחד, החברותא הגיעה, ובטעות הוא צלצל בפעמון. אז הוא מיד נזכר שעכשיו שבת, אין מה לעשות, הוא שיצוק. הוא אומר, שקט, דמעה, אף אחד לא פותח את הדלת. דופק, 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 לא פותחים. 20 דקות, דופק יותר חזק. אין, הרב רק פה. הרב אמר לי היום אחרי התפילה לבוא. לא יכול להיות, הוא פה, הוא חייב להיות פה. בקיצור, אחרי איזה 30 דקות, הרב פותח לו את הדלת, לבוש פיג'מה, שפשף את העיניים, אומר לו, אתה דופק כבר הרבה זמן, אני פשוט הייתי מאוד עייף. כנראה שאני לא שמעתי את הדפיקות. הוא אומר, אני בטוח שזה סתם סיפור מחוג. מעולם לא קרה לו שהוא נרדם, אלא מה? הוא ידע שאם הוא יפתח לי מיד את הדלת, אני מאוד התבייש שאני צמצמתי. אז הוא אמר, אני עכשיו הולך עושה את עצמי. הלך לבש פיג'מה, נתן לי 30 דקות לדפוק, ואחרי 30 דקות הוא אומר לי, אתה דופק הרבה בשביל שאני לא אכתיש לנעים שהוא צמצם לפני 30 דקות. זה גדלות, זה גדלות. תראו מה זה, זה אדם מלא בגדוש בתורה, אבל זה משה קיבל תורה מסיני. אז הוא מתנהג ככה בפשיטות. שבוע הבא יש יורצייט, יש אזכרה של רבי שמואל שפירא. הוא היה ראש ישיבה בבאר יעקב. היה גם גאון גדול, אבל תראו מה זה גדולי ישראל, איך שהם, כמה שהם מתרוממים, אבל הם מנמיכים את עצמם. הוא נפטר לפני 10 שנים, נראה לי, לפני 10 שנים. בתחילת אייר לפני 10 שנים. הייתה צריכה להיות חנוכת בית לישיבת עטרת ישראל. ישיבה מפורסמת של... נו... מרדכי אזרחי בירושלים, והראש הישיבה והבן שלו נתנו למזכירה שם, נתנו לה רשימה של כל הנדיבים וכל האנשים שצריכים להזמין אותם לחנוכת הבית. בין הרשימה של המוזמנים, בטעות השתרבב שם השם משה שמואל שפירא, בלי הרב ובלי ראש הישיבה, בטעות. המזכירה לא מכירה, כי לא הרשימה, היא מצלצלת לכל אחד, אומרת לו, אדון אברהם, אדון יצחק, ביום זה וזה יש ישיבה, יש חנוכת הבית, אתה מוזמן, טוב. בקיצור, היא עושה את הטלפונים, רבי שמואל שפירא בבאר יעקב, שומע את הטלפון בבית מצלצל, אז הוא מרים את הטלפון, שומע את הפקידה מדבר, הלו, משה? כן, בלי הרב, בלי זה, משה? מדברים פה בישיבת עטרת ישראל בירושלים, יש לנו חנוכת בית, חנוכת הישיבה וזה, אז הוא אומר לה,
בתומר שהרבה שישבה הזמין אותי, הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, בסדר, מה השעה, באיזה שעה צריך לבוא? אמרה לו את השעה, ולפני שהיא מנתקת, אז היא אומרת לו, אבל אם עדיין לא דיברו איתך, כאילו, הוא קודם להגיד, דיברו עם הרב, לפני אם עדיין לא דיברו איתך, אז הכרטיס של הכניסה לזה זה $100. אז הוא אומר לו, טוב, בסדר, אני אבוא. למחרת, אז ראש הישיבה והבן שלו שם, מורדכי, קוראים את השמות של הפקידה, והיא מסמנת וויל בכל אחד. אז הם שואלים אותה, איש, מה זה הסימון וי הזה ליד השם הזה? ואת הצלת אליו? הוא אומר לו, כן. ומה אמרת לו? משה, יש לנו זה. מה עשית? זה ראש הישיבה בן יעקב, גאון גדול. ככה לא מדברים איתו בכלל. בקיצור, הם נסעו מיד לבאר יעקב, והם לא ידעו איך להתנצל, הרב, זה ממש טעות אנוש, השם של הרב השתרבב פה. אז הוא אמר, לא יודע, בשביל מה הטרחתם את עצמכם לבוא מירושלים לבאר יעקב? כבר המזכירה דיברה איתי, ונתנה לי את ההזמנה. אני אבוא, זה לא הרב, זה ממש... אז הוא אמר, תדעו לכם שהמזכירה שלכם עשתה את המלאכה שלה בנאמנות, וממש כל הכבוד לה, היא דיברה כל כך יפה, ו... אז אחר כך הבן של הראש השיבה שאל אותו, אז הוא אמר לו שהרב שפירה, הוא מאוד לא רצה שהם יכעסו על המזכירה שלה, איך דיבר וזה, אז הוא תמיד סינגר עליה והליץ עליה יושר. זה משה קיבל תורה מסיני, זה כמה שאדם מתרומם עם התורה שלו, והתורה מגדלת את האדם, אבל אף על פי כן, אל תשכח את הסיני, אל תשכח את הענבה, אל תשכח את ה... שזה אדם. נכון, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. נזכה בעזרת השם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. היום יהושע אמרנו, נכון, מסרה לי יהושע, מצאנו פה מסרה לי יהושע. יהושע, שאלתו נע, לא היה מישהו מתוך האורץ, זכותו תגן עליה לדבר. יהיו הדברים, היו נשמע אפילו שעוד בן פרילה, לבית כהן, כמו חשם בלשם ולמד. ברוך על הלילה, עולם, אמן ואמן, נעשה עכשיו את ההשכבה ומיד קדיש. אמרנו כבר שצמדת אליך, אמרת לחסים אחרים ולאדם, כאן ותכה, ולאדם, וצמכן, וכן, וסיום.